טוב, אז שלום צופים. יש לי הודעה חשובה לספר לכם. אני בקושי יכולה לא, אני יכולה לעלות סרטונים, אבל בזמן הקרוב, עד שאני אמצא מצלמה חדשה או שאני אקנה, אני לא יוכל לשחק במשחקים שהם עם מסך מלא. עכשיו פשוט חתכתי את כל המסך, שתראו רק את המשחק. כי שאם אני פשוט משחק וזה עוצר לי את הסרטון, אז לא נוכל לשחק ברוקט ליג, בקונטר סטרייק, ב-GTA, כל הדברים האלה. וגם לא נוכל לשחק GTA הרבה זמן, כי ה-GTA שלי תקוע, מצטער. אני צריך לסדר איזה משהו במחשב, אולי יש איזה וירוס. טוב, אז בואו בינתיים נתחיל לשחק. אפשר לשחק גם במשחק הזה. מה זה המשחק הזה? זה משחק טוב, אני מכיר אותו, אבל זה די קשה. בואו נחליף את זה. מה זה? תהל. יחזור עליכם שאני אסתכל, לא משנה. טוב, יאללה, בואו צריך להשיג לבל 3 ו$300. אני פשוט צורק כאלה. צ'ו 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 וואו וואו וואו. שמעתם את זה? מה זה היה? אני נתקעתי בקיר. המשחק הזה עולה בחינם. מי שרוצה יכול למצוא אותו בסטים. אומייגאד. טוב, חזק. פשוט שתינו מתו באותו זמן. אותה אל. נראה לי שהקשת יותר טובה. וואו. וואו, זה טוב. זה השם של המשחק. מי שרוצה לשחק בו איתי או משהו, אז תחפשו את המשחק הזה בסטים, באטל סטייק. תקשרו פשוט באטל סטייק, מי שיודע. ואז אם אתם רואים כזה תמונה של עיגול כזה, עם פה כזה, עיגול, אז זה המשחק. אז תדעו לכם. מי שרוצה לשחק איתי או איזה משהו. אומייגאד. זה רק אני נגד הוא.
נראו. 4. טוב, בואי נחליף סקין, כי הסקין הזה מבלבל אותי, אני רגיל לסקין היוון. אוהה. בוא ננסה להרוג אותו, בוא ננסה. די, בסוף. טוב, בוא ננסה אותו. יאללה, איפה אתה? בוא, אם יש לך אומץ. קודם עמדתי לנצח אותך. זרקת לי סכינים. אומייגאד. אוקיי, לא נמשיך את הסרטון עדיין. טוב, זה מעצבן שזה רק אני והוא. זה פשוט מעצבן. אומייגאד, זה פשוט קרב, אני והוא. אומייגאד, אח. זה המעצבן. מי שהופך להיות מקום ראשון, אז הוא מרוויח כזה קסדה, אבל רק חד פעמי שהוא מקום ראשון. זה לא לתמיד. אווה. יואו, חזק. טוב, אז זה היה סוף הסרטון. מקווה שנהנתם. יאללה, ביי.